אני לא יודעת אם את זוכרת את הסרט וולי, שהיה סרט אהבה בין שני רובוטים, הוא והיא, סרט שפתח את פסטיבל הקולנוע בירושלים. הקטע הבא שנראה נעשה לפני שנוצר הסרט הזה, כך שאי אפשר להאשים את האומן בגניבה, הוא נקרא קונקשן, כלומר הקשרים בין שתי הדמויות האלה לצלילי הטנגו. יש כאן גם הצעת נישואים, אנחנו מיד נראה את זה, אני רוצה שנשמע את הטנגו הנפלא הזה. אנימציה ממוחשבת, אני לא רוצה להרוס לך, אבל בכל זאת יחסיהם עלו על סרטון, כמו כל זוג, כמעט רוב הזוגות הנשואים. כמעט, טוב שציינת כמעט, שרי. לך אני מאחלת אושר. תודה רבה, ואת הדוגמה שזה קורה, זה בסדר. שרי רז, תודה רבה לך.